תודה רבה לכם באולפן מולדת, ואנחנו כאן עם מינה צמח ויוחנן פרס. אחוז החסימה, אם אני לא טועה, עשה שמות ברשימות הקטנות. נכון, בעוד שבבחירות הקודמות 2% מהקולות היו קולות אבודים, הפעם למעלה מ-5% מהקולות הם קולות אבודים, שכמובן מתחלקים בין המפלגות. אבל יש פה מפלגות שממש מתנדנדות על סף אחוז החסימה, ולא... תשיבי, שנייה אחת, אליעזר, יש לנו כבר את מספר הקולות האבודים? כן, בהחלט, אנחנו יכולים בלחיצה קטנה... 5% כן, אבל מיד נראה את זה בגרף. שנייה אחת, מינה. אני אבקש מהבמאי לקחת את ה... הנה, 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 הקולות האבודים. והמטאטא שלנו... 5.35, המטאטא הזה... תהיה את כל הקולות האבודים לפח. בעצם המפלגות 5% מכלל הקולות. המפלגות, זה בעיקר מפני שהעלו את אחוז החסימה ל1.5%, זה גם מפני שהיה ריבוי מפלגות. כמו למשל, ריבוי אולי שנראה לי ריבוי לא כל כך טבעי, כמו למשל הרב לוינגר שהצטרף למרוץ והתחרה עם התחייה, וכתוצאה מכך כנראה שניהם לא עברו את אחוז החסימה. יש לנו עכשיו את התמונה של כל אלה שלא עברו את אחוז החסימה, לפי הפירוט, הגרף הזה קיים, אני מבקש שכל הרשימות האלה לא עברו את אחוז החסימה, אם הבמה יוכל לתת לנו את זה אתם תוכלו לקבל, אבל אני רואה שאנחנו רואים כרגע את הליכוד. הליכוד כבר... הנה, יש לכם כעת את התמונה. והנה היא לפניכם המפה של כל הרשימות האלה, כאמור, כמה זה במספרים מוחלטים, 5.5%. אנחנו יודעים בערך? בערך, למעלה מ-100,000 קולות. למעלה מ-100,000 מצביעים, פשוט נזרקו, הקולות שלהם פשוט נזרקו לסל, בגלל כל השמות הקטנות האלה. כן, יוחנן. אני רוצה להעיר בקשר לגרף הקודם שראינו, שהוא מעיד שהאובדן של אחוז החסימה לא שינה את המאזן בין הגושים, משום שהמפלגות שכמעט עברו, חלקן שייכות לגוש ימין וחלקן לגוש שמאל. זאת אומרת, ההתפלגות היא שווה. כן. לא, יוחנן, אבל החלוקה, החלוקה לפי הסכמי העודפים מבאדר עופר בכל זאת נותנת לגוש השמאל יותר מאשר גם פר מצביע. עוד שאלונת הוא... כן, טוב, בוא ניכנס לעניינים סטטיסטיים. שאלונת הוא תשובונת, אם אפשר. שמענו כל מיני פיקפוקים בקשר לדיוק של המדגם שלנו, ואנחנו אומרים שהסטייה יכולה להיות בין 1% ל-2%, כן? האם אנחנו עומדים על הדבר הזה? האם יכול להיות משהו דרמטי שישתנה? הילד. משהו דרמטי יכול להגיע רק מתוצאות האמת, ותוצאות אמת עוד לא הגיעו. בעוד שעה אנחנו נדבר אותם, כן. כן, אבל אם אתה היית רוצה לשמוע על משהו על העולים? העולים בקרוב, אנחנו עוד לילה ארוך לפנינו, בינתיים אנחנו עוברים לאולפן תל אביב, נדמה לי לגבי גזית, אני טועה או אני צודק? אנחנו באולפן... בתל אביב כמובן, וכיוון שאתם חיים עסוקים מאוד בתגובות במפלגות ובסטטיסטיקה ובמי לא עבר את אחוז החסימה, אנחנו, היה לנו קצת זמן והצלחנו בינתיים להשיג את התגובות האמיתיות, ואנחנו רוצים לפתוח זה סקופ שלנו, סליחה, עם כל הכבוד לירושלים, עם תגובתו של ראש הממשלה מר יצחק שמיר, בבקשה. נוטף למהר, צריך לחכות, עוד לא הגיעו תוצאות מכפר ג'לג'וליה. יש שם עוד קלפי אחת שצריכה להגיע, לא צריך למהר. כמו שאמרתי תמיד, הים הוא אותו ים, הערבים הם אותם ערבים, רק הבוחרים הם לא אותם בוחרים. צריך לחכות בסבלנות 4 שנים עד שיגיעו תוצאות האמת. אנחנו חיפשנו מישהו שיש לו ניסיון רב מאוד כדי להתייחס לתוצאות המדגם, ובדרך הטבע, דוקטור בורג, הגענו אליך. 40 שנה בכנסת, מהכנסת הראשונה, עד שנת 88, 35 שנה בממשלה, אתה צריך לדעת משהו על הבחירות. יחד 75 שנה. יחד 75 שנה, מתוך 83 השנים שלך, התחלת בגיל 9 בעצם את הקריירה הפוליטית שלך. בדיוק. עד כמה שאני מבין לפי זה. עכשיו, ישבת, ראיתי אותך רושם על פיסת נייר ותוצאות המדגם של הטלוויזיה, והייתי רוצה לשמוע ממך הערכה ראשונה, איזה ממשלה יש לנו מחר בבוקר לפי ניסיונך. כן, אני ישבתי גם בממשלות בראשותו של בן גוריון, שהיה רוב בערך כמו היום. כן. ולכן המדינה צריכה להתקיים. היות ואני בת ממשלת אחדות לאומית, לא אכפת לי שאחד יש לו יותר ואחד פחות. אני חושב שהמדינה זקוקה לבסיס רחב פרלמנטרי
הקומבינציה שמגיע ל-62 קולות, זה לא נותן כוח שעם ישראל בחוץ לארץ יהיה מרוצה ממנו. בוא נעזוב בינתיים את עם ישראל בחוץ לארץ. אני לא יכול לעזוב, אני חלק. מי המפלגות שמרכיבות את הממשלה על פי דעתך? המערך ומרץ יש להם 60? כן, פלוס. נכון, זה רק זה לא מספיק. מה רשמת עוד? בייחוד זה לא מספיק בשביל מפלגות, בשביל הכרעות גורליות. כן. לשלום או לחלק של השלום, או אני בעת האוטונומיה. אני אשאל אותך שאלה ישירה, שמענו קודם את זבולון המר לגבי אפשרות הצטרפות של המפדל. המפדל הייתה לימין, לימין הליכוד, ואני שואל אותך, על פי מה שאתה מכיר את המפדל ואת עצמך, המפדל תלך לקואליציה שמאלית? אינני נביא, אני יכול רק לומר שאני לכתחילה לא גרסתי את הסיסמה של הליכה עם הימין. אתה מהשמאלנים של המפדל. כל אופן זו הליכה לימין הממשלה, אבל לא לימין האופוזיציה. דוקטור בול וגבי, דוקטור בול וגבי, האם שומעים אותי? שאם הנשיא יטיל את ההרכב באופן טבעי על מר רבין, הוא יבין שצריך לשאוף לקואליציה של כל המפלגות הציוניות יחד. רבותיי בתל אביב, אני מצטער לקטוע אתכם, כן. אבל אנחנו מוזעקים למטה המערך, יש שם איזה התפתחות שמפנית. ובכן, במטה המערך התמונות כאן מדברות בעד עצמם, מניפים את הדגלים, שרים, שמחה כזו יכולה להיות רק שמחת הניצחון. איתי נמצא כאן בנימין בן אליעזר, שהיה ראש מטה ההסברה. מה אתה אומר, תגובה כזו? שיגעון, פשוט שיגעון. אני חושב שהשמחה הזו היא קודם כל שמחה של עם ישראל ושל מפלגת העבודה. אני חושב שהמפלגה יכולה להיות גאה שהצליחה לעשות דרך ארוכה ולהגיע כפי שהגיעה עם יצחק רבין. נדמה לי שהיום ההישג הגדול הזה ניתן לזקוף לזכותו של יצחק רבין, מנהיג שהצליח לא רק לאחד את המפלגה, אלא גם לסחוב את עם ישראל ולהביא לתוצאה הזאת. האם יש לכם מסר מיוחד למנהיגי הליכוד? אני מקווה שיצחק שמיר קורא היטב את העם היום. אני מציע שנבוא ונמשיך לראות את התמונות כאן פה, שהן מדברות בעד עצמם. גבי גזית, האם אתה שומע אותי? משום שכאן ההמולה רבה, אבל אני מעביר אליך את השידור. ישראל סגל, אותך אפשר לשמוע על רקע ההמולה הכי גדולה שישנה. כן, דוקטור בור. אני רוצה לחזור על המשפט שאני מקווה שמר רבין יבין שיש צורך בהשתתפות של כל המפלגות הציוניות. זוהי התשובה למצב, לא לקלפי, אלא למצב. אתה רואה בתוצאות ההצבעה איזושהי הצבעת אי אמון של הישראלים נגד סחטנות דתית, למשל, נגד מפלגות דתיות? אני יודע שמרץ דגל בכך, אני יודע שעבודה לא דוגלת בכך, לא בהיסטוריה, כשדיברו אפילו על ברית היסטורית, אני חושב שאנחנו צריכים להבין מקסימום של הבנה הדדית. ואני רוצה לומר, אם הרבין לא ישתף מפלגות ציוניות, אנחנו נלך לבחירות הרבה יותר לפני סיום של 4 שנים מהיום. דוקטור אור, תודה רבה לך. בינתיים אני רוצה להציג חלק מהאורחים שלנו ברשותכם, שיושבים איתנו כבר שעה וישבו איתנו עוד שעות ארוכות. אורי אורבך, מצד ימין, שפניו קצת נפולים. אורי אורבך הוא איש שעושה סאטירה ימנית דתית, פחות או יותר. לא, אורי? סאטירה. סאטירה, אוקיי. יונתן גפן, שלום. יאיר לפיד. יאיר לפיד, דורון נשר. ז'וז'ו אבוטבול בא לנו מאשדוד, מה שלומך? כן, הוא אמר חג שמח, כי פה זה גם חג, עכשיו תמשיך ללב. אני שמעתי שאתה ליכודניק, ועל זה נדבר אחרי זה. מאיר עוזיאל, כותב סאטירה והומור ימנים. מתקדמים. כתב. אה, אתה איבדת את המשרה? להפך, עכשיו אני יכול להתחיל לפרוח. הבנתי. מבחינתי זה טוב. התחלת לכתוב משהו. יש לנו פה קהל, אני רוצה שהמצלמה תעבור בבקשה ותראה את הקהל. קהל שכולל בעצם כמה קבוצות. יש לנו קבוצה אחת של חרדים. תרימו ידיים בבקשה שנראה אתכם. יפה. יש לנו קהל של קיבוצניקים, אנשי עבודה, מפוזרים פה באולם, קהל של מרץ, צעירי מרץ, הבנתי. יש לנו קהל של דתיים כמובן, וערבים, חברים ערבים שהגיעו לנו לאולפן, ובסוף זה אורחים, נכון? דבר חשוב אני רוצה לומר, יש לנו קבוצה... זה מדגם מייצג, זה קהל שהוא מדגם, מוטי. בוא נחכה לקהל האמיתי. רק רגע. יש עוד קבוצה אחת של אנשים מסניף הליכוד בבת ים שהוזמנו ולא באו, עוד לפני שהתפרסמו תוצאות המדגם, ואנחנו לא יודעים את הסיבה שהם לא באו. אולי הם ידעו משהו לפני שאנחנו ידענו. בינתיים קיבלנו עוד תגובה אחת, רשמית. ישראל סגל שלא הצליח למצוא את מר רבין, ואנחנו מצאנו. מר רבין. אני מאושר. הייתי מרים כוסית, אבל אסור לי.
אם אכן התוצאות תתבררנה כתוצאות אמת, אקיים את ההבטחה שלי עם התשדירים לאמור. ממשלה בלי השמאל הקיצוני, בלי הימין הקיצוני ובלי הפרס הקיצוני. תודה רבה לך. מוטי קירשנבאום חזר לאולפן לערוך כאן חומר שהוא בעצם פגישה ראשונה עם ראש הממשלה שישב וצפה בטלוויזיה וראה את המדגם. מה הבאת מוטי? טוב, הצפייה הייתה מבחינת שמיר, אני חושב, כמו צפייה בתוכנית טלוויזיה לא טובה. יכול להיות שאם אפשר היה להעביר את זה למוצאי שבת, זה היה מצליח יותר. אבל האמת היא שאני הסתובבתי עם ראש הממשלה גם אחר הצהריים באשדוד וביבנה, ואני חושב שסימנים לתוצאה הצפויה הוא יכול היה לראות שמה. זה לא היה כמו בשנים קודמות, בבחירות קודמות. הייתה איזושהי התלהבות בסניפים, אבל לא... אפשר היה כבר לצפות, לחזות את התוצאה. שמעת מפיו דברים ברורים לגבי מצב אנחנו בור? כולנו שמענו, זאת אומרת, זה לא שאני ו... לא, זה אולי מה שהמצלמה לא שמעה. זה לא שאני ומר שמיר. הסתודדתם לכם שם. הסתודדנו באופן אינטימי עם עוד 400 עיתונאים בחדר. ותשמע, שמיר הרי לא מגלה את רגשותיו. ובמקרה הזה, יכול להיות שגם אני לא הייתי מגלה את רגשותיי. כי התוצאות באמת היו קשות. אז אולי נראה את זה, את הקטע שצילמנו. נראה את הקטע. תודה, מוטי. כן, 47 מנדטים, באמת, רשימת העבודה בראשות רבין, לעומת 33 מנדטים ברשימת מפ"ל לליכוד. אני חוזר ואומר, מנגן מלבד נכון בשעה זו. אנחנו רואים כאן את הדיאגרמה של שני הגושים. בגוש השמאל 64 מנדטים, בגוש הימין 56 מנדטים. אם התחזית שלנו נכונה, הרי לעבודה ולמרץ יש 60 מנדטים, שזה כשלעצמו אפשר לומר גוש חוסם. ערב טוב לצופים, אנחנו נמצאים במנה... אדוני ראש הממשלה, אולי תגובה ראשונה שלך על המדגם למה שראיתי. תראה, אני רוצה לראות את התוצאה הסופית. כאשר יש תוצאות כאלה, אני מעדיף לראות את הסוף. האם כאן למדת לראשונה על התוצאות, או שמא היה לך איזה מידע מוקדם? לא היה לי שום מידע. ובכל זאת נראה שלא תוכל על פי התוצאות האלה להמשיך ולכהן בתפקידך, אדוני. טוב, נראה את התוצאה, ואחר כך נסיק את המסקנה. מי אתה מתכוון לדבר בשעה הקרובה, בדקות הקרובות? קודם כל אני רוצה לראות את התוצאות. יש מה לדבר על ממשלת אחדות במצב כזה, מר שמיר, אם המדגם מתגשם? טוב, זה הכל מוקדם מדי. צריך לראות את התוצאות. צפית דבר כזה, מר שמיר? אני לא יכול לומר מה היו הציפיות שלי. תודה רבה לכם שם באולפן בתל אביב.